אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, דווקא איפה שקשה לך, דווקא שאיפה שאין לכאורה איזה רווח, זה המצווה הגדולה ביותר, זה קורבן עולה. דווקא איפה שאתה רואה שקשה לך לעשות את הדבר. זה מה שחזל אמרו לפעום צער האגרה. למה כמה שיש לך צער יותר וזה יותר קשה לך, פה המלחמה הגדולה, תדע לך, למה יצר הרע נלחם בך? במה נלחם יצר הרע? בדברים גדולים. אתם ראיתם פעם, רבותיי, שמישהו נוסע ברחוב עם אוטו של רכב של אשפה, שאוסף את האשפה שיש שם השומרים שלא יגנבו? קח את כל הזבל, אחי, אוכל לתת לך אותו מתנה. אתם ראיתם איזה אוטו עומדים שם עם רובים? של הברינקס. שם, תראה, למה? יש כסף, יש שועלים קטנים, חברים, קרמים, אבל זה כבר שועלים גדולים, לא קטנים. יהיו גדולים השועלים. הם יודעים כבר לעבוד, אז צריך שומרים שם. איפה שיש יותר כסף, יותר שמירה, עוד יותר כסף, עוד יותר שמירה. מטילי זהב, וואו, וואו, וואו. ידע לך, איפה שיש מצווה גדולה, יש יצר הרע גדול. איפה שיש מצווה גדולה, יש יצר הרע גדול. שזה תראו בלימוד תורה, יש יצר הרע הכי גדול. שיעור תורה, לימוד תורה, איזה יצר הרע. תראה, תנסו לקבוע על עצמכם. אמרתי לכם, בלילה, לפני שאתה יושן 5 דקות לימוד תורה לפני השינה. תראו כמה מניות יהיה לכם על 5 דקות. תבדקו אותי. פתאום לא יוצא, כן, בא, אני עייף. 5 דקות! 5 דקות, ריבונו של עולם! תגיד לו, בוא תראה איזה משהו בטלוויזיה, 5 דקות, תראו תורה. מה, מה? הוא יעמוד לך ככה, 30 שעה. מה, מה, 30 שעה? וואו! באתי ל5 דקות. תן לו ללמוד 5 דקות. עבר 5 דקות. איזה אלוף אתה. איזה אלוף אתה. הגמרא אומרת, לעייניש במילה דעלמה ולא להה. לעי במילה דאורייתא ולהה. חוזר על המילים. לעייניש במילה דאורייתא ולהה. לעי במילה דעלמה ולא להה. מה פירוש? תראה, אדם מדבר דברי חול. שטויות, פוליטיקה, כדורי גל, בלבולי מוח. יכול שעות להתפטפט. הוא לא מתעייף. תגיד לו, בוא נלמד קצת תורה. אני עייף. אני יכול לזוז. דיברת שמה, דיברת פה, מה ההבדל? הראש שלי, אחי, אני באתי מהעבודה. אבל עכשיו פטפטת עם זה 1.5 שעה, קיבלת את המוח. בוא, משהו רציני. מחר, מחר.